ברוכות הבאות. איזה טיפ הייתן נותנות לזמר מתחיל? לעבוד קשה, למצוא איזה כלי שאתה אוהב לנגן עליו, ולמצוא את הדבר המיוחד הזה שיש לך בלב, שהוא יחיד במינו, שהוא שלך. איך זה להגשים חלום בלי לקרב חיים? שמי שלא מגשים חלום פעם ביום הוא לא מספיק חי. אז אני כל יום חולמת מחדש על דברים שהם ברי יישום ואני מגשימה אותם. על איזה שירים עובדים איתכם המנטורים? הם נותנים לנו גם ביטחון וגם עוזרים לנו בשירים. רוצים לשיר משהו, סיוון ורז? יאללה, די הרבה, דנה משחקת את המלאכית, מי, אני? כל הסודות נחשפים.